פרשת השבוע, פרשת וישב, פרשה של מחלוקת. יש הרבה מוסר שאנחנו יכולים ללמוד ממה שקרה שם. היו כאן מעורבים בכל העניין אנשים שהם כולם צדיקים וחסידים. השבטים, כל ה-12 שבטים הם שבטים של הקדוש ברוך הוא. השמות שלהם נמצאים על חושן המשפט של הכהן הגדול. הם קדושי עליון. לכל אחד ואחד מהצדדים פה הייתה סיבה. קודם כל, יעקב אבינו, שהוא אהב את יוסף. כתוב בתרגום, כי בן זקונים הוא לא, הרי בר חכים הוא לא. יוסף היה חכם מאוד. זה דבר מאוד טבעי. שאבא אוהב מאוד בן חכם, בן חכם ישמח אב. האחים לעומת זאת הרגישו קנאה, הרגישו שגם הם רוצים שאבא ילמד איתם תורה ושאבא יראה להם פנים. במיוחד שיש להם אבא ענק כמו יעקב אבינו, הם רצו את הקשר עם האבא. ועוד יותר מזה, יוסף היה מספר לאבא לשון הרע על האחים שלו, והם הרגישו שיוסף רודף אותם. לעומת זאת, יוסף, הוא לא התכוון חלילה לרדוף אותם, אלא הוא חשב, אני הקטן, אני אתן להם מוסר, אני אוכיח אותם. לכן הוא העדיף לספר לאבא, הוא חשב, מאבא הם ישמעו יותר טוב מה שהם ישמעו ממני. זאת אומרת, לכל אחד ואחד היו פה סיבות. אבל השורה התחתונה, מה קרה בסופו של דבר? ויראו אותו מרחוק. אילו היו יושבים ביחד, יוסף והאחים שלו, יושבים ומדברים, יוסף אומר את הטענות שלו, האחים אומרים את הטענות שלהם, אחד משיב לשני, אז או שהם היו רואים שהכל זה אי הבנה והכל בסדר, או שלכל הפחות אחד היה מבקש סליחה מהשני, ופותחים דף חדש, ויראו אותו מרחוק. לקח גדול מאוד, כשמתפתחת מחלוקת, אסור לתת למחלוקת להתפתח ולהתפתח ולתת לדמיון לפעול, אלא צריך לשים את הדברים מיד, לעצור את המחלוקת, לשים את הדברים, ואז או שיש אי הבנות, או שיש מישהו שרואה שהוא לא צודק, ומיישרים את ההדורים ומסתדרים. שלא נגיע למצב של ויראו אותו מרחוק.